מה אתה מדבר על בגדי עבודה? אין לך זמן. בלילה, שאתה הולך לישון, כל לילה, לשים איזה חולצה שאני יודע. מה הבעיה? אתה מדבר על בגדי עבודה? ואין לך מצב לקחת איתך לעבודה ולהחליף בגד ולשים בצד צ'יק צ'ק כל פעם? אם אני מזיר, אז יש לי עוד חולצה ספייר, זה הכל. הבנתי. במצב כזה, אם אין לך ברירה, וזה בגדי עבודה, במילא זה לא בגדים מסמכים יותר מדי, במצב הזה אתה תשתמש במשך בפטנט שאמרת שלדרוך עליהם. יניח אותם על הרצפה, לא כתוב לדרוך האמת, להניח אותם על הרצפה למשך איזה זמן, בלילה להרגיש שאתה הולך לישון, שים אותו על הרצפה עד הבוקר. זהו? אמרנו. מה לעשות? בוסם. מותר לשים בוסם, שום בעיה. בוסם, דאודורנט, אין שום בעיה. גם בתשעה באב מותר לשים דאודורנט. בוסם לא. אבל דאודורנט בתשעה באב גם מותר. אף על פי שזה, לכאורה, היינו חושבים שזה שיחה. אומר הרב, זה לא שיחה, זה כבוד הבריות. אדם שלא יהיה עכשיו, יצא ממנו כל מיני ריחות של אנשים שהוא יתבזה. זה מותר. כל פנים, לנשים. מה הדין אישה? אישה בהיריון, בחודש תשיעי, מותר לה להתקלח במים חמים כרגיל. ויש מהפוסקים שכתבו, הרב הביא אותם, שיש מהפוסקים שכתבו שלנשים בכלל לא נגזר הגזרה הזאת שלא להתקלח במים חמים כדי שלא תתגנה על בעלה. ולכן, אישה שמאוד קשה לה להתקלח במים קרים, אומרת לך, שמע, אני לא מסוגלת. אז מה להגיד לה? גברת, תנסי רק לשבור את הקור. לא לעשות מים חמים ליהנות ממש מחר, לתת לו זה מה שנקרא להפשיר, פושר, עדין, קצת נוטה לקר, ואז להתקלח. אין מים חמים בחברה, אין מים קרים. לא, זה רק בהתחלה, אם אתה מחכה... לא, אין מים קרים, אין מים קרים. אני ניסיתי להתקלח. כמעט לקרים כבר לגמרי? אצלי בבית יוצא מים קרים, אני לא יודע אצלכם מה קורה, אבל יש מים קרים. טוב, אז תשים קרח. אתה בדרך כלל בטח תמיד מתקלח בקר. אני לא יכול, אני מתגלח רק בחם, גם בשיא הקיץ. טוב, דרך אגב, תדע לך שמים חמים הם מקררים את האדם יותר ממים קרים. ככה הגמרא אומרת, הבלה מפיק הבלה. אדם שחם לו ישתה כוס תה בקיץ, זה יקרר אותו יותר ממה שישתה כוס מים קרים. ככה הגמרא אומרת. אתה תתגלח עם מים קרים, תראה שלא תזיע. בדוק אותי. בדוק אותי, תתגלח עם מים קרים, תראה שאתה יוצא, אתה לא תזיע. זה שמירת חומרים. שמעת? שמעת מה אמרתי לך, תקלח עם מים חמים, יצא תראה שאתה לא מזיע, תבדוק אותי. בוא נשאל אותך שאלה, אני לוקח כוס תה עכשיו, רותח, שם אותו בחוץ, באוויר, אין שמש, יום מעונן, ואני לוקח כוס תה אחרת, ואני מוציא את כוס תה לשמש, שם אותו מול השמש, מתקרר יותר מהר. כוס תה בשמש מתקרר יותר מהר מאשר כוס תה בתוך אוויר קר. כך כותב השבט מוסר, אומר תבדוק אותי. זה דברים שהם נגד השכל, אבל זה המציאות. אוקיי, אז הבלה, מה פיק הבלה? חום מוציא חום, זה המציאות. תראה, בדואים לובשים בגד שחור ארוך. שחור הכי קולט חום, ארוך, בשביל לא להיקבע מהשמש, והם מוגנים והם פחות חם להם ממי שילך עם חולצה קצרה. לא, בגלל שהם מסריחים. לא. זה הסברה השנייה, זה לא הסברה הראשונה. איזה... זה כמו שאמרו לי פעם, שהצרפתים הם היו מאוד מסריחים. אז הם היו יושבים סמלות רחבות שהתרחקו מהם, והם אמרו לי שהם היו שמים הרבה בוסם שלא יריחו אותם, היו קוראים לזה מקלחת בוסם. הם לא מתקלחים. טוב? יש כאלה פטנטים לברוח מסירחון, אבל הפטנט האמיתי זה להתקלח ולהתנקות, וזה גם חשוב מאוד לאדם, לטהרה שלו. בכלל, הטהרה של האדם תלויה שיהיה גופו נקי. רבנו הארי אומר שבמקום שיש לכלוך, שורה שם עשית רע אחרה, אומר בשביל זה תדע בשירותים, במקום בתנופים שורה עשית רע אחרה ביותר. ולכן לא טוב להיות בשירותים הרבה זמן, למרות שחזל אמרו, כל המעריך על שולחנו מעריך לימיו ושנותיו. כל המעריך בבית הכיסא, מעריכים לו ימיו ושנותיו. נו, אז צריך להעריך בבית הכיסא, יש כאלה חושבים להעריך בבית הכיסא, ושיושב שם, חולים חלומות. מי הם התשתיות האלה? מעריך בבית הכיסא פרשו של דבר שהוא לא יושב ושנייה כאן. חכה להתנקות. שכאלה עוד לא הוציא רבע ממה שיש לו בפנים. והכל הלכלוך נשאר לו בבטן. תדעו לכם, רוב החולאים באים על האדם כתוצאה מפסולת שנשארת בבטן. והגמרא מספרת על רבי יהודה. על רבי יהודה שראתה אותו מטרונה. מטרונה זה אישה חשובה, גויה. ואמרה לו מפנה, מה פניך צהובים כמגדלי חזירים ומלווה בריבית. שמו איזה מילים היא אומרת לו. יש לך פנים, אני לא בריא כמו, אמר לה, מה שמך? את
רווי הוא אסיר אלן. שני הדברים האלה אסורים לנו, גם לעבוד בריבית אסור, וגם... אז אמרנו, איך אתה נראה ככה? אמר לה, 24 בתי כיסא יש בדרך מהבית שלי לבית המזרס, ולכולם אני נכנס לבדוק את עצמי. שמעת? 24 בתי כיסא. זאת אומרת שהאדם לא ישאיר את עצמו שנייה בבל תשקצו, מנם שבל תשקצו זה דרבנן, זה לא דאורייתא, אבל זה דרבנן, אבל זה חמור, זה לא טוב. אז אדם תמיד יראה את עצמו לראות נקי, בפרט בעת התפילה וכו'. טוב, בואו נסיים בדברים הללו. לומר שאדם צריך להכין בגדים, אמרנו לשבוע הבא, יכין אותם כדי שיהיו לו מוכנים. אם באמת שכח, יש כאלה בכוונה מחכים לשבת. זה לא נכון, שבת זה מוצא אחרון, זה בדיעבד. בדיעבד ששכח, רוצה להכין בשבת, זה לא נקרא הכנה, בתנאי שילבש אותם סעודה ראשונה, יוריד, סעודה שנייה יוריד, סעודה שלישית יוריד, וככה יוכל להכין. במוצא האחרון, אם לא, כמו שאמרנו, אז אין לו ברירה, אז כתוב הרב הוזנר שיזרוק אותם על הרצפה איזה זמן, ואז זה יהיה בצורה כזאת שהבגד הזה לא יהיה כל כך משמח בשבילו שהוא מחובס. אז זה הדברים שיש לנו שבוע הבא, לא לחבס ולא להסתפר, גם כן, היום השבוע הזה מותר עדיין להסתפר, ראש חודש, לא משנה, שערב שבת מותר להסתפר, להתגלח להסתפר, מי מוצא שבת אסור להתגלח ולהסתפר, עד אחרי תשעה באב. כאילו רק בתוך השבוע שחלנו. נכון, בדיוק. במוצאי תשעה באב מותר כבר לחבס, מותר ללבוש בגד מכובס, מותר להסתפר, כל האיסורים נגמרו חוץ מאכילת בשר שאנו נוהגים לא לאכול במוצאי תשעה באב, מאחר ורובו של היכל נשרף בעשירי באב, היינו ביום שישי, ואמר רבי יוחנן, אילו הייתי באותו הדור, הייתי גוזר את הצום של תשעה באב ועשירי באב, ולא בתשעה באב, מאחר ברובו של אחד נשרף בו. בהבנות הרבים. לכן רבותיי, כל אחד יראה, לשמור ולהיזהר. בעזרת השם, הלוואי שכל ההלכות היו רק ההלכה ולא למעשה שבוע המשיח, ויגאל אותנו גאולת עולם ונגנוז את כל הספרים האלה. אתם יודעים, אצל האשכנזים יש מנהג, מאוד מעניין, מנהג פלא, אצל החסידים בעיקר, יש להם ספרי קינות. לא כמו אצלנו, יש סידור ויש בזה קינות. יש לנו סידור של תשעה באב, יש בזה קינות, אצלם יש ספרי קינות. כל שנה שנגמר, הם קונים ספרי קינות, זה עולה מלא כסף לכל הבית כנסת, 100, 200, 200, 300. כשנגמר התפילה בתשעה באב, הם שמים את כל הקינות בגניזה. למה אתם לא שומרים שנה הבאה? חייבים לחיות באמונה שנה הבאה יבוא המשיח. לא שומרים שנה הבאה, שנה הבאה קונים עוד פעם. כל שנה קונים ספרי קינות חדשים. כל שנה גונזים את כולם. אין להשאיר קינות, מה פתאום? המשיח צריך לבוא. אז איזה אמונה צריך להיות? באמת ככה. בתשעה באב אסור להריח בבשמים. אסור להריח בבשמים בתשעה באב. ביום הכיפורים מותר, תשעה באב אסור. לכן רבותיי, לא לברך על בשמים בתשעה באב. זה יש כאלה חושבים שמזכים את הרבים, הם עושים מזיקי הרבים. זה לא מזיקי הרבים, זה לא טוב. לכן תשעה באב לא לברך על ריח. וזה מה יש, אין מה לעשות. ביום כיפור ודאי שמותר. ביום כיפור זה עד רבה. אבל תשעה באב לא לברך על הריח. טוב. בליל תשעה באב, כן, יש שיעור כל שנה כבר במשך שנים, זה פעם היה פה, פה מרקו היה כתב.